שכונות נווה רמז ושיכון ותיקים ממוקמות בליבה של העיר חולון. שתי השכונות נהנות משקט יחסי, למרות שהפכו להיות צמודות למרכזי התרבות והבילוי של חולון. שיכון ותיקים הייתה שכונה צנועה עם צביון של קיבוץ. בכבישים הצרים רצו ילדים יחפים והדלתות היו פתוחות. היו חוויות שהיום ילדים לא מכירים אותם, המשחקי רחוב. לא היו מכוניות ותחושת שחרור. רבקה ליפשיץ חזרה להתגורר בשכונת ילדותה. לאחר שנים רבות היא עדיין מוצאת כאן את מה שכל כך אהבה פעם. האופי המשפחתי, השקט, הנעים, נשמר בשכונה הזו. לצד הבתים הישנים צומחות כאן וילות חדשות, ומטבע הדברים ערך הנדלן עלה בצורה חדה. התושבים החדשים שמגיעים מזרימים שוב רוח צעירה למקום. הבניין של בית הספר סירקין בו למדו רבקה ואחותה משמש היום כמרכז לתיאטרון בובות. מדי שנה נערך כאן פסטיבל בינלאומי לתיאטרון בובות, אירוע שמוסיף הרבה צבע ואנרגיות לשכונה השקטה. המשכנו בסיור לעבר שכונת נווה רמז. החברות בין אילנה ומירה היא בת גילה של שכונת נווה רמז. לפני 35 שנה הם נפגשו כשהגיעו להתגורר כאן עם המשפחות שלהן ברחוב לבון בשכונה. פעם כשהגענו לפה עוד שני בתים וחולות. זהו. נו, ולאט לאט זה התפתח, ולדעתי מאוד יפה התפתח. אנחנו חיים על כביש די סואן, עם המכוניות זה קטסטרופה, גם אין מקומות חנייה. נבנה מתחם חד 300, שהביאו לנו תוספת של אנשים, תוספת של דיירים, אבל מצד שני נבנה קניון, שזה עוזר לנו הרבה, ומדיאטק, שזה עניין של תרבות. זה באמת שכונה שהפכה להיות קצת יותר, מהבחינה הזאת, תרבותית יותר. הקניון הזה עשה משהו. יש, ממש זה נהיה מרכז פה, מרכז החדש. מירה מובילה אותנו ברחובותיה של השכונה שעדיין נותרה השכונה שקטה עם האופי של פעם. יש לנו את בריזה, יש לנו קאנטרי. וכמובן שאי אפשר לבקר בנווה רמז בלי לבקר במועדון הספורט בריזה הצמוד לשכונה, שמהווה מוקד משיכה לתושבים מכל האזור. כמו שראינו, לשכונות נווה רמז ושיכון ותיקים יש הרבה מה להציע, אבל היתרון הגדול ביותר הם התושבים עצמם ויחסי השכנות הטובים. אני טוב לפה. יש לי פה שתי שכנות שאנחנו כמו אחיות. מה צריך יותר מזה? נעים שאפשר בלי לדפוק בדלת להיכנס, לפתוח את השער, לשבת בחצרות. ואני מקווה שהבן שלי גם ימצא את עתידו כאן.